והראשון להרצות הוא פרופסור הלל נוסק, תקשורת קהילתית כמדיה משמעותית בתהליכים דמוקרטיים ופתרון סכסוכים. בבקשה. שלום לכולם, בוקר טוב. אני שמח מאוד להיות כאן. נוהגים להגיד סגירת מעגל, אולי פתיחת מעגל. אז קודם כל אני רוצה להודות למארגנים שנתנו לי את ההזדמנות לחזור למסגרת הזאת. ראיתי אנשים שמסיימים כאילו את השתתפותם, או לפחות בקפסיטי מסוים. אני באמת מאוד מאוד שמח לראות את, גם את ההיקף של הקהל שנמצא כאן, כי היה לי הכבוד והעונג להיות שותף לערס הקמתה של האגודה הזאת, וגם של האגודה של חוקרי התקשורת ששותפה לכנס הזה. ואני יכול להגיד שעסקתי גם כמה וכמה שנים, וחלק מהאנשים כרגע אני לא רואה אותם, אבל אני בטח רואה אותם בהמשך, וחלק כבר פגשתי שאנחנו מכרים ותיקים גם בעשייה, ולא רק במחקר. וחזרתי לנושא הזה רק בזמן האחרון, בצד של העשייה דווקא לפני כשנתיים, בשיתוף פעולה מחודש של בית הספר לתקשורת שעמדתי בראשו, עם מכאן, ויוזמה של חוקרי תקשורת קהילתית מחול, בעיקר מבלגיה ומקפריסין, שפנו אליי לעסוק מחדש במחקר, ואתם לא רק עושים, אתם שוב חוזרים להיות, אנחנו, במוקד מחקר חדש, ומה שאני אתייחס אליו כאן זה באמת גישושים ראשוניים, אבל הרעיון המרכזי של כפי שמופיע בטייטל של ההרצאה, תקשורת קהילתית כמדיה משמעותית בתהליכים דמוקרטיים ובפתרון סכסוכים, זה הנושא בעצם שהאנשים האלה, פרופסור קרפנטייה, ניקו קרפנטייה מבלגיה, מאנטוורפן, וויה דודקיס מקפריסין, מנסים ועוד כמה מעטים בעולם שמנסים לקדם את הטלוויזיה הקהילתית ואת התקשורת הקהילתית. עכשיו המושגים, בשביל לחזור לעניין הזה, בעצם הגיע הזמן אחרי יותר מ-20 שנות עשייה, אני חושב, אני רוצה להציע, לחשוב על השלב הבא. והיו כבר רמזים במה שאמר יובל קודם, רמזים לזה שצריך לחשוב הלאה. כי כל האנשים הטובים שיושבים כאן, הכרתי חלק מהעבודה וחזרתי להתבונן במה שמשודר קצת, עושים את העבודה שלהם. השאלה אם אפשר לעשות יותר מתוך העבודה הזאת בדיוק בכיוונים שעליהם אנחנו מדברים. אז קודם כל צריכים לחזור ולהגדיר לעצמנו, ולא רק בצד האקדמי, מה זאת טלוויזיה, מה זאת תקשורת קהילתית. אז קודם כל תקשורת קהילתית לא עוסקת כהגדרת השם של האגודה, בעצם תקשורת ורדיו, העבודה הזאת. אבל רדיו קהילתי אנחנו כמעט ולא מוצאים. האינטרנט הפך להיות מדיום חדש, אבל גם העיתון היה, ומעט מאוד נשאר, מדיום קהילתי. ואני אפתיע אתכם, גם ממחקרים שאנחנו עורכים ביחד עם פרופסור חנה אדוני, הספר, אם אתם לא יודעים, הוא המדיום הכי קהילתי מכל הקהילתיים. ואנחנו יודעים את זה, והוא המדיום המרכזי לגיבוש קהילות, מעבר לטלוויזיה, לרדיו, ואפילו בוודאי לאינטרנט. אז כשאנחנו מדברים על תקשורת קהילתית, קודם כל, אנחנו מדברים על כל סוגי המדיה, למרות שרוב האנשים, לא כל האנשים שעוסקים כאן, עוסקים בטלוויזיה הקהילתית כמדיום, והמושג הוא הרבה יותר רחב, מצד אחד. ומצד שני, קיימות הגדרות, באמת, כפי שהוזכר כבר כאן, מהגדרות שונות, מה זאת טלוויזיה קהילתית, מה זאת קהילה בכלל. ובעידן של האינטרנט, גם יש מי שטוען שקהילה היא בכלל יכולה להיות וירטואלית. עוד מושג שהסוציולוגיה לא בדיוק מכירה אותו, אבל אנשי הטכנולוגיה מרבים להשתמש בו. טלוויזיה, קהילה וירטואלית,
רשתות חברתיות, מדיה חברתית, בהנחה שבלי הפיזיות של אנשים יש מציאות כזאת שיש לה משמעות. אז אפשר לתקוף בעצם, כפי שמציע קרפנטייר ואחרים, את ה... בכל זאת לעשות איזשהו סדר במקום, כמו שאוהבים לעשות במדע המדינה, במקום שלא מצליחים להגדיר, אז עושים טיפולוגיה. מה זה טיפולוגיה? קבוצות שונות של תופעות, קבוצות של תופעות שאפשר לחבר אותן באיזושהי צורה. אבל יש הגדרה בסיסית שבאה דווקא מהרדיו, לטאבינג, שאומרת שהמדיום הקהילתי הוא פועל בתוך הקהילה, למען הקהילה, על הקהילה ועל ידי הקהילה. זאת אומרת, יש לנו כאן איזושהי הגדרה של קהילה שהיא סגורה בתוך עצמה בעצם בכל הפעילות, והיא פונה בעיקר פנימה לתוך הקהילה. זה מזכיר הגדרה של ידידי ועמיתי פרופסור דן כספי על תקשורת של מיעוטים, שזה גם כן סוג של קהילה. יש תקשורת על מיעוטים ויש תקשורת של מיעוטים או למען מיעוטים. מאוד דומה בהגדרה בהקשר הזה. אז המאפיין הראשון של טלוויזיה, של תקשורת קהילתית, ובתוך זה הטלוויזיה, שהיא פועלת פנימה. יש לה קהילה, הקהילה מוגדרת, עכשיו מה זאת קהילה? וגם כאן יש הגדרות שונות ומגוונות, קהילת מקום, קהילה של אינטרס, ולמעשה אם אני מתבונן, מתבוננתי מחדש, ואנחנו ממיינים עכשיו את הארגונים שאתם פועלים בהם, אז רוב הקהילות באמת מוגדרות או על ידי מקום, או על ידי אינטרס. אינטרס במובן לא הכלכלי-פוליטי, אלא אינטרס במובן של איזשהו שיתוף של עניין. אבל רוב הקבוצות שנמצאות כאן, ואפשר להיכנס לאתרים ולסווג אותן, הן קבוצות של מקום. אז או שזה הערבה, או שזה עיר, או שזה אפילו בירושלים, ראיתי, לא ראיתי במקומות אחרים, שכונות. גם זה שאלה מעניינת סוציולוגית, למה יש בקה ובית הקרן וקבוצות אחרות על פי שכונה, מה שלא מאפיין מקומות אחרים בהכרח. אבל המקום או האזור הוא המאפיין העיקרי. אחר כך יש קבוצות של אינטרס, אמרנו, זה עולי מדינות שונות, או צוות, שגם כן קבוצת אינטרס, של אנשים שיצאו ממסגרת מסוימת של תעסוקה או שליחות, אם אתם רוצים, תלוי מאיזה צד של הפנסיה מסתכלים, וכדומה. יש מעט מאוד, כמעט, פחות מיד אחת, קבוצות שמציגות משהו אחר. אחד זה כאן הטלוויזיה החברתית, אם מסתכלים, אחד זה הערוץ האקדמי, שהוא גם כן סוג של לא בדיוק קהילה, אלא משהו אחר. עכשיו, מה שאנחנו מחפשים בעצם זה עוד אפשרויות לפתח את הטלוויזיה הקהילתית לכיוונים אחרים ונוספים. אבל אם אנחנו מתבוננים במה שנמצא היום במציאות הישראלית, אפשר להגיד ש-99% בשביל הערוץ 98%, ערוץ 98, בשביל שזה ילך ביחד, יש, הפעילות היא פעילות קהילתית, עם הפנים פנימה, עם הפנים למקום, עם הפנים לקבוצה, עם הפנים לשפה, ובמידה מסוימת, אולי אבל מאוד מאוד גבולית, ניסיון להציג את, את הקבוצה כלפי חוץ, בעיקר בקבוצות שאינן קבוצות של מקום. עכשיו, יש עוד כמה אפשרויות להגדיר את הטלוויזיה הקהילתית, ושם אולי אנחנו יכולים להתקדם. אחת, זה הגדרה של התקשורת הקהילתית כתקשורת אלטרנטיבית. עם אותם כלים, והרעיון המרכזי הוא בעצם להביא למה שאנחנו קוראים באקדמיה המרחב הציבורי, קולות שהמדיה, כפי שאנחנו קוראים לה, המיינסטרים, המדיה הכללית, לא מביאה לציבור. ויש לקולות האלה משמעות מאוד מרכזית בתהליך קבלת ההחלטות הדמוקרטיות.
אז זה שכל אחד יכול לבוא, כל אחד, נאמר, לקבוצה, ולבטא את עצמו, עדיין הוא לא יכול לבטא את עצמו בהקשר הפוליטי, הוא יכול לבטא את עצמו בתחום היצירה, בתחום האמנות, בתחום ההיסטוריה המשפחתית, בתחום התרומה לקהילה, אז גם כאן יש לנו מגבלות של מגבלות של החוק, אז זה עדיין לא מבטא את המהות של הרעיון של טלוויזיה, של תקשורת קהילתית כתקשורת אלטרנטיבית. הרעיון הוא שכמובן, והוזכר כאן ברמז, שהמדיום הזה יכול להיות עצמאי משני גופים שהיום אנחנו רואים אותם בצורה מאוד בוטה. בואו נאמר שלפני 20 שנה שאנחנו דיברנו באקדמיה על הסכנות של ההון והשלטון, אמרו שזה עניין של אלה שמרחפים שם באקדמיה. היום נדמה לי שכולם כבר על הקרקע יודעים את הקשר הזה והקשל התקשורתי שנובע מהמצב הזה, ולא צריך להזכיר גם את המציאות בתקשורת המסחרית שעכשיו מתנדדת ומאוד מאוד משקשקת, אפשר להגיד תרתי משמע, לאן הולך השידור המסחרי בטלוויזיה, וכמובן לא שלא לדבר על השידור הציבורי והמצב הביניים לא ברור לאן הוא הולך. ואנחנו יודעים גם מהמחקר וגם מה שמדווח בתקשורת על צנזורה. צנזורה, אני לא מדבר על הצנזורה הביטחונית, אני מדבר על צנזורה מטעמים כלכליים ופוליטיים וצנזורה עצמית, צנזורה חסמויה וצנזורה גלויה. כולם בעצם נושאים שחשוב שאנחנו כאזרחים נדע, והתקשורת מסיבות כאלה ואחרות לא מביאה אותה לידיעת הציבור. וכאן יש מקום מאוד מרכזי למה שנקרא תקשורת אלטרנטיבית. לאנשים וקודם כל למדיה שמנוהלת על ידי מתנדבים כמוכם, תקשורת שהתוכן שלה לא כפוף לשום מגבלות של ההון והשלטון, ותקשורת שמבטאת קולות של קבוצות באוכלוסייה שהקול שלהם במדיה המרכזית לא מקבל ביטוי, או שהן קטנות ולא זמינות או לא נחשבות לקהל ששווה למכור לו מוצרים, או שהקולות שלהם נוגדים את מה שאנחנו קוראים הדעה ההגמונית בחברה. והקולות האלה צריך להגיד עם כל החופש של להגיע, למיטב ידיעתי, בדיקתי, עד היום נשמעים רק באופן מאוד מאוד שולי, אפשר להגיד. מדי פעם משהו עולה מהמדיה ומהתקשורת הקהילתית אל התקשורת הארצית, כשיש בעיה מסוימת, אני זוכר כמה תוכניות בעבר שעלו, אבל באופן מהותי אני חושב שהעניין הראשון הוא שהתפיסה של הקבוצות, וניסיתי לראות את ההגדרות של הקבוצות, השאלה אם הקבוצות שפועלות מגדירות את עצמן באיזושהי צורה כסוג של תקשורת מהסוג הזה. באמנה או בתקנון או באופן שהאגודה הזאת מציגה את עצמה, זה מופיע. מופיע לטייב את התהליכים הדמוקרטיים וכו' וכו'. במציאות, אם אנחנו בודקים, הקולות האלה ספורים, והקבוצות לא מגדירות לעצמן, גם נכנסים לאתרים, מטרה מהסוג הזה, להיות קול שונה, קול אחר, להיות קול למי שאין לו קול, אפשר להגיד. וזה לא ביקורת, זה רק הצגה של מציאות, וכמובן מדובר במתנדבים, כל אחד יכול להחליט שזה לא מעניין אותו, מעניין אותו לעשות תוכניות, סרטים טובים, באיכות טובה, זה בסדר. לא קרה שום דבר. השאלה אם אנחנו כחברה לא צריכים ללכת צעד נוסף, או כקבוצה, או כארגון, ללכת צעד נוסף ולנסות לקדם את התהליכים האלה. זה מתחבר, אז זה המודל השני, אפשר להגיד, או ההגדרה השנייה של מטרות של תקשורת קהילתית ושל קבוצות
שפועלות בשדה. האופציה השלישית של הגדרה היא הגדרה של תרומה לחברה האזרחית. יש איזה חיבור בין האלטרנטיבה לחברה האזרחית, אבל לא בהכרח. אפשר להגיד שהדוגמה שאני מצאתי, היחידה, יש פה אנשים אגב מהטלוויזיה החברתית? אז הטלוויזיה החברתית היא אולי דוגמה שפועלת באמת בכיוון הזה של התחברות לחברה האזרחית. זאת אומרת, יש כאן עמותות, יש כאן מתנדבים, באתר ההתנדבות של מדינה, של ברשת מופיעה האגודה לתקשורת קהילתית, ובהחלט יש איזה ניצוץ, הייתי אומר, של תרומה להקשר החברתי, לא הפוליטי. כשאני אדבר על אלטרנטיבי, אני אדבר על קולות פוליטיים, לא בטוח כרגע שהחוק מרשה את זה או מאפשר את זה. והסוג הרביעי, שהוא לא קיים כרגע, ואליו חותר הרעיון הזה של יישוב סכסוכים, תרומה ליישוב סכסוכים. אז דמוקרטיה, כאילו אמרנו, לאן להתקדם, לאן ללכת, על מה מדברים אלה שמנסים לקדם את התרומה לתהליכים הדמוקרטיים, אני חושב שפירטתי. הנושא, הגישה הרביעית בעצם מנסה לראות, יש בה גם היבטים חתרניים, היא באה ממושג של הוגי דעות פילוסופיים צרפתיים, המושג הוא ריזום, אבל אפשר להגיד זה לא קשור ליונת ולא לפרס נובל, זה משהו אחר. הייתי אומר שזה, אם אני מחפש משהו, מדברים על שורשים, נדמה לי בלי הצד המגנה שקיים או הפג'ורטיבי של המושג, כשחיפשתי לעצמי לקראת זה, בייחוד שאנחנו מתקרבים פה לעמק ישראל ולאזור חקלאי, וזה בא מחקלאות, מדובר על שורש, נדמה לי שהרעיון שוב, אולי הדימוי הכי מתאים זה המודל של היבלית. עכשיו, לא בהקשר השלילי של היבלית, אלא להפך. והרעיון הוא שהתקשורת הקהילתית יכולה לפעול באופן שלא פועלת קהילה, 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 אלא באופן שהיא מתחברת בשורשים כאילו מתחת לחברה. ואז קבוצות בהקשר הזה של פעילים בהקשרים מסוימים יכולות להתחבר כדי לקדם איזשהו נושא חברתי, שינוי, בסופו של דבר אולי גם מהפכה. זה תהליך מורכב, הוא קצת בעייתי אפשר להגיד, אבל הרעיון הוא שהשורשים האלה נמצאים מתחת לכל המבנה החברתי, אם אתם רוצים, כדברים בסוציולוגיה, ומתחת למבנה הזה הם יכולים להתחבר, להחליף, לקחת כוח. אני אתן דוגמה מתחום אחר בהקשר הזה, והדוגמה הקלאסית כמובן זה נשים כקהילה. אז אנחנו מחפשים דרכים לראות האם נשים מתחברות כדי לפעול בקבוצות שונות, בהקשרים שונים, וקבוצות אחרות זה יכול להיות מיעוטים, כפי שזה הזכר כאן. אז אני יכול להגיד רק בדוגמה ממה שאנחנו לומדים, למשל מספרים ושפה, נשים קוראות יותר כמובן, אבל נשים בקהילות שונות קוראות בשפות שלהן ולא מתחברות על תכנים של קריאה, למשל, עדיין. אז אם ניקח את המגזר של עולי ברית המועצות לשעבר, את המגזר הערבי ואת החרדים ואת הוותיקים שרובם יושבים כאן, נשים קוראות יותר אבל לא קוראות אותו דבר, ולא נוצר, לא נוצרת איזה קהילת, תת קהילה של נשים קוראות בין הקבוצות. עכשיו הרעיון של הריזום הוא לשבור את זה, לייצר מערכת שבה ייחשפו למשל או יתרמו אנשים מקבוצות שונות ליצירת תכנים משותפים. זה מה, הדוגמה של קפריסין היא הדוגמה שבה הם הקימו למשל אתר של טלוויזיה קהילתית, רדיו קהילתי בעיקר, יותר קל כמובן, ועדיין עודד כבר לא במועצה, אבל עדיין מחפש דרכים איך להעלות את הרדיו הקהילתי על סדר היום. הוא יודע את דעותיי בנושא הזה. הרבה יותר זמין, הרבה יותר קל, הרבה יותר נגיש,
ועדיין מסיבות שונות לא קיים. אז הם הקימו אתר כזה שיושב על הגבול בין קפריסין הטורקית לקפריסין היוונית, והם מנסים לייצר תכנים ביחד. דרך הייצור של התכנים ביחד הם מנסים לקרב את הקהילות, ליצור שפה משותפת, משהו מסוג המפגשים שנעשים בתקשורת בין אישית, גבעת חביבה וכו', למשל בין יהודים וערבים, משהו מהסוג הזה לנסות לקדם. באנטוורפן הם ניסו לייצר משהו, בבלגיה. המקרה היחידי שניסו לייצר גם באמצעות הרדיו היה בקולומביה. אלה דוגמאות ספורות. עכשיו, הכיוון הוא לא מגובש כפי שאתם רואים, הוא כיוון למחשבה, הוא כיוון לבדיקה, אבל הוא גם אתגר. אתגר. בתוך הקבוצות שאני סקרתי, מצאתי קבוצה אחת, אולי יש יותר שלא מדווחים עליה, למשל, שמתנס פועל עם בית ספר דתי. בניסיון אולי לייצר דברים משותפים בין קהילות. בישראל היא עדיין, יש בה קבוצות, אולי לא מדברים על שסעים היום, אבל מדברים על קבוצות מוגדרות מבחינה אתנותרבותית או מכל מיני בחינות אחרות, והקבוצות האלה בסופו של דבר לא מדברות אחת עם השנייה. והיעד לפי דעתי, אם כך, אם אני רוצה לסכם את המסר, אני חושב שהגיע הזמן לקחת את מה שעושים ועושים נהדר ולנסות לחשוב איך ללכת קדימה להשבחת טיב וטיוב התהליכים הדמוקרטיים על ידי מתן הזדמנות לקולות שלא נשמעים. בין השאר, דוגמה שוב של שנים, אבל היא לא, צריך משזה אולפנים למשל, לא רק לייצר תכנים, אלא אולפנים שבהם נפגשים ומדברים, וזה גם מבני וגם ארגוני, אבל אני חושב שהכוח של האנשים כאן והאנשים הטובים שעוסקים בנושא הזה יכול גם להוביל לשינוי חקיקה בסופו של דבר. והעניין השני זה לנסות לראות האם בין הקהילות המסוכסכות למיניהם שבתוכן אנחנו חיים, אנחנו יכולים לייצר גשרים, חיבורים, כדי לטייב את מערכת היחסים שלנו, בינינו ובין עצמנו במדינה. תודה רבה.